טוב. טוב. צא. מהר. תשע 86. 986. כן. וואלה. גברי, תבוא, בן 16, הפועל תל אביב. 4 חודשים. ומה, באיזה מקצועות אני מתעסק? טניס. אחד טניס. יפה מאוד. כמה זמן אתה מתאמן עם זה, פיליפ? 3? יותר, 4. אוקיי. ואיזה דירוג היית שהתחלת לעבוד עם פיליפ? 170. ועכשיו? יפה. יאללה, בהצלחה. אתה עושה 4 כפול 10. נגידה אלקטרונית. אתה יוצא לבד. כן, טוב, טוב, תן. יפה. בוא נראה. 980. שיפרת עכשיו. 980. אתה רואה, הוא מודד לבד, אני לא נוגע. יש פה, זה עובר את זה... גדלתי במקום 170 בארץ, זה המקום ראשון. ואני מאוד מעריך את העבודה שעושה איתי. באמת טוב, משקיע בי, דואג לי כל הזמן. באמת הכי טוב. תודה. בזכות פיל ג'ימי, גדלתי במקום 170 במקום ראשון בארץ. אוהן טוב, משקיע בי. משקיע לשלומי כל הזמן, מתעניין, דואג בתחרויות. פיליפ פיינגול ממש טוב לפי דעתי, הוא קידם אותי רבות. אני שמח שבאתי איתו ואני שמח שאני שמח לעבוד איתו. כן. טוב.
טוב. טוב. טוב. כן. אתה מרגיש? טוב. טוב. טוב, למשוך חזק איתי. טק, טוב, ואז קדימה, בדיוק. יפה. כן, מוכן? יפה. יפה. כן, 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 כן. יפה. טוב, גבריאל. 16 קילו, יאללה. כן, מהרגליים. בדיוק, להוציא את האגן. טוב. ידיים ישרות כל הזמן. טוב. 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 אוקיי, זהו. שתיים יד אחד. רגע. כן, תנוח קצת. איפה אתה מרגיש, גבריאל? כאלה? ברגליים, אה? רגליים טוב. רגליים זה חשוב בטניס? יפה. מי שפל לך רגליים? כן. יפה. אתה זוכר איך להכניס? בדיוק, עם האצבע הגדולה. בדיוק. טוב, גבריאל. טוב. גב ישר ולהוציא את זה מהרגליים להעיף. תוציא את האגן. טוב. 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 תאשר את הידיים. טוב. טוב. עבר לך בעיה בפרק. זוכר שבאת בספטמבר? אחרי שהיית בווינגייט שם, איפה שמשתפרים ממה שנהנים, ואז באת מפורק, ועכשיו אין בעיה בפרק, אה? תעשה את זה בפוק. צד שני. בדיוק. טוב. טוב. טוב, טוב, לעבוד עם שתיהם, כן. מי זה? אה? אני? מה אני? גבריאל, תבוא. גבריאל, איך אתה מרגיש אחרי אימון? עייף? עייף, כן, עבדתי קשה היום. סיימתי אימון כבר מאוחר עכשיו, תהיה חושך. זה אני בטוב ככה. מראה שהימין משקיע בי. אישה הייתי עד שעה מאוחרת ככה, בלילה כבר. מאוד מבסוט ממנו. כיף לעבוד טוב. פיל, פיינגו, פיל. ממליץ. עשה ממני מה שהיום, אליו לא הייתי ככה. וזהו.